אפונה וגזר ישבו במקרר, ויחד עם בטטה התחילו לקטר. קר לי ברגליים, תדליק את המנורה בקיר, כי חושך מצרים, אז בואו נשיר. תנו לי גדול בשקט בערוגה בכפר, שם תזרח השמש גם מחר. תנו לי גדול בשקט בלי לקפוא מקור, רק קצת זבל, מים וגם אור. אפונה וגזר ישבו בתוך מחבת, ויחד עם בטטה רצו להיות לבד. אך שוד ושבר, מישהו גפרור מדליק ושמן מכל עבר, זה לא מצחיק. תנו לי גדול בשקט בערוגה בכפר, שם תזרח השמש גם מחר. תנו לי גדול בשקט. איך אם רגע יש מענה לשאלות, איך אם רגע היווה אני חוצים גבולות, זה הרגע שחלמנו בתפילות, זהו רגע שנכתב לשני קולות. הנה זה בא, הנה זה בא, הנה סיבה, סיבה כל כך טובה למחשבה. הנה זה בא, הנה זה בא, הנה סיבה, סיבה כל כך טובה לאהבה. אין לדעת מה עוד ילד היום הזה, אין לדעת איך ייגמר המחזה. שירי, אבשי, חשבתי לשתף אתכם בהפתעה מאוד נעימה שחוויתי לקראת דבר המצווה שלי. תקשיבו, יש פה הזמנה לאיתן שאני רוצה שתעירו אותו ותבנו לו. הכל התחיל לפני חודשיים, באחד מהערבים כשכבר הלכתי לישון. אבל אז... איתן, קום! איתן, קום! מה השעה עכשיו? השעה 10 בלילה. יש לנו משהו להביא לך. מה להביא? הזמנה. איתן רפאל היקר, הנך מוזמן למסע בעקבות הזמן והערב, מאברהם ועד איתן. המסע יתחיל מערת המכפלה היום בלילה. תהנה. אבא, מה זה הזמנה הזאת? אבא, אתה רוצה למילואים? כן, יש לי מילואים איתך. מילואים? מסע? כן, קח את הרשימה הזאת. אבא היה קצר וחד, ממש כמו בצבא. תתארגן תוך שעה ליציאה. ואני זורב. אחרי פרידה מהירה שבה אמא טרחה להזכיר לי, טוב, להרגיע, זה כולה יומיים, כן? יצאתי אל הלא נודע. אפילו הכלב שלנו מרגיש שנכונה לי כאן הפתעה לא קטנה. היעד הראשון היה מערת המכפלה. עברנו דרך ירושלים. האמת, הייתי די יפוף, אבל אני כן זוכר שקנינו לחמניות טריות באנג'ל. קצת בלסנו והמשכנו לקריית ארבע, מערת המכפלה. התמתחות קלה,
וטיפסתי בגרם המדרגות אל המבנה המרשים, אל מערת המכפלה. שם גם הבאתי משאלה לבר המצווה שלי. מבקש לבר מצווה שהזכות העולם תגן עלינו ושאני אקבל קצת ממנו. ולאחר מכן התיישבתי קצת לספוג מהאווירה וגם להשמיע קצת קולות של תפילה. פה, בים, שם גבעה השמש. משם נסענו דרומה. אני אחסור לכם את הנסיעה הארוכה ובואו נקפוץ יחד אל היעד הבא. איפה אנחנו איתן? אז אנחנו נמצאים בבוקר. אמנם לא לשם כך התכנסנו, הכוונה למרדף אחרי אלים, אבל האמת שהייתי חייב, וקצת רצינות. פה בן גוריון גר ונקבר, דווקא בגלל שהוא רצה ליישב את הנגב. קראנו יחד את הכרזת העצמאות. מיד אחריה ניגשנו לחלקת קבר. ומי מכן שלא ממש זוכר, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת ישראל. בסוף היום הראשון היינו כבר עייפים, אבל בתחילתו של עוד יום חדש בנחל צין פינקנו את עצמנו בארוחת בוקר טובה, בזמן שאבא מסרטט על המפות ומתכנן את היום. על הדרך למדתי גם איך באמת מכינים חביתה. שחור עם שתי סוכר והיום מתחיל. נודד אני על דרך, כמו שאתם רואים, הליכה, הליכה ועוד הליכה וקצת מנוחה חיי המגדלים בירושלים ועוד הליכה בסמטאות השוק הצבעוני ואפילו שלום מהפסגה של גבעתיים הניבטים מבעד חלונים את האביב בתל אביב את סבתי. ואז גילינו גן עדן קטן מעין נווה מדבר, ואת סוף היום סיכמנו כשאבא שאל. נהנית? מאוד. יופי, זה העיקר. מה למדת היום? למדתי לאהוב את הארץ בדרך הקשה והקלה, כמו שהלכנו היום. ממש היה קשה. בסוף כשאתה מסתכל אתה אומר וואו, מה עברתי? ככה כמו בבר מצווה, אתה אומר, אתה מסתכל אחורה, אתה רואה וואו, עברתי 13 שנים כבר. אז תודה רבה. ואז כמו בהזמנה עברה מעלינו בנדידה מדהימה להקת חסידות. לרגע זה היה נראה כי אין מחווה לבר מצווה. משם, כמו שאתם רואים, כבר המשכנו למצפה רמון. התמקמנו כמו שצריך. לקחתי עליה את תחנת המרק והלכנו לישון. כן, הפקיד! יום חדש, אני מוקסם. מוזיאון שלם שמנציח את האסטרונאוט אילן רמון. ראינו רגעים מופלאים שלו, ראינו גם את הכאב והעצב כשהמעבורת שאיתה טס לחלל התרסקה והוא נהרג. אבל כשהווילונות נפתחו והסרט נגמר, יצאנו בתחושת גאווה שלי שהביא הרבה כבוד לעם היהודי. משם התרשמנו מנפלאות הבריאה, כשעמדנו בכמה מקומות על שפת המכתש. אלוהים נתן לך במתנה את החיים על פני האדמה. נתן לך את הלילה והיום. המשכנו בטיול בתוך המכתש, במנסרה ובחולות הצבעוניים. קיץ, חורף, סתיו, אביב. ולסיום יום זה עלינו לראש אחת הפסגות ובאופן ספונטני אבא שם לרגע את השיר ילד של אבא בשביל להשלים את החוויה המעולה. וכמה טוב שבאת ביחד זה שלם בעיניים אני חושב שחוויתי את הארץ טוב היום. שנים זולגות כמו מים ישר לשום מקום. משם חזרנו לכיוון ירושלים לקבל קצת שורשים בהיסטוריה מהסבים והסבתות שלנו. זה עוד יום שישי. מכל אחד שמעתי מאיפה בא, קצת על הוריו וגם סיפורי גבורה של המשפחה. במקום חצי יהודי
דתי או היה יהודי. האמת, יצאתי מהם מלא בגאווה. מתנות קטנות, מישהו שלח לי. אבא בדרכו המשיך להפתיע ולקח אותי לכיוון הכנרת. רכיבה על אופניים וגם קצת רכיבת שטח. טוב, שם קצת הסתבכתי. מישהו שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר לבקש. אבל הרוח על הפנים אתה מוטש, יא מסטול. והמנוחה על הדשא כשברגע ציוץ הציפורים ואיזה נפנוף של מנגל בערב עשו לי את היום. אחרי רוחות חזקות עלינו לנקודה הגבוהה ביותר, לחרמון. תודה אח שלנו. שם קיבלתי הסבר ממי שהעביר שם הרבה שעות בצבא. סוג מנהרה ויותר צבא זה הרי הלבנון. מה שאתה רואה זה הכניסה, האצבע הצפונית לכיוון ריחן, מרג'יון. החרמון הסוערת, עם שחר הלילה נמלט, טובע העמק באור, דמשק באופק נבלט, גלבוע נושק לתעבור. לו היית לידי, לו את כאן, הייתי נוסף על כפיים, מעל ערפילים מענן, לכתוב כוכבים בשמיים. מהחרמון ירדנו למושב רמות נפתלי, אל בית הוריו של איתן בלחסן, מי שהיה מפקד סיירת צנחנים כשאבא התגייס לצבא. ובזין אדר תשס"ט נפל בקרב של הסיירת יחד עם דוד גרנית ולירזתי איתו. ולאחר מכן הלכנו אל בית הוריו היקרים של איתן, קלוד וציונה בלחסן. כאן זה למעשה כל האימון. פגשנו את ההורים היקרים שהנציחו את זכרו של איתן וסיפרו לנו על בנם האהוב. זהו כן, איתן, והוא שם למעלה. איתן היה יציב עם רגליים על הקרקע, ידע מה שהוא עושה. הוא היה צוק איתן, ממש צוק איתן. ובסוף נפרדנו עם הקדשה קטנה וברכה חמה מהוריו של איתן. אנחנו גם מאחלים לך להמשיך גם את מורשתו של איתן ואת המורשת של אבא. לשמור על המדינה, כי לנו מדינה אחרת, יש לנו רק מדינה אחת. את קטע הטיול של המסע, אבא החליט שנסיים בתחנה שמשלבת את אהבת העם, אהבת הארץ ומסירות הנפש, בדיוק כפי שהתחלנו אצל אברהם אבינו. את המסע סיימנו, איך לא, בכותל המערבי. שם נפגשנו עם משפחתי היקרה להנחת תפילין בפעם הראשונה. תפילין שהרשתי מסבא רבא שלי. בדרך לכותל הלכנו לקבל ברכה מהרב נבן צל, שבדרך אגב בביתו שברובע היהודי קיבלתי את הסידור הראשון שלי במסיבת הסידור. לסיום, מה כבר אוכל להגיד? יש לנו עם נפלא, יש לנו ארץ מדהימה, והכי יש לי משפחה מקסימה. ויקח את האבן אשר שרה מראשותיו, וישם אותה המצבה, ויצוק שמן על ראשה. אני מסתכל על אמא! לא, אתה מסתכל על המצלמה. המקום הזה מסריח. עוד פעם, בואו לפה, אתם... זה סיוט גילי, תאמין לי. תודה לכולם וניפגש בשמחות. שלכם, איתן רפאל לשם.